החבר הכי טוב שלי.
אם הדובי הכי מוזר. מה? לא! אני רק בן 18! כולם מראים את זה. תגיד סליחה לי, פרנק! סליחה, פרנק. זה בסדר. אני רוצה לחפש אנשים מוזרים. שקט, ג'רל, טיפשה. כן, היא טיפשה. מאוד טיפשה. אתה מאוד חכם. אוקיי. אז בואו נעשה משהו, או משחק אולי. אוקיי! Thank you.
shop. Come on. מה אנחנו עושים עכשיו? אתם צריכים אוכל, איפה יכולים ללכת? אם אתה לא עשיר, תלך לחנות קיר. מה זה חנות קיר? אני רוצה להגיד אריציה. אריציה? אריציה. אוקיי. אז צריכים ללכת לחנות קיר, בשביל אוכל. יש דרך אחרי לחנות קיר, וזה בעיה. אז בוא נלך, אני פרנק, רביני. וואו, איזה מזל שאין זומבים פה ביער.
About Shelly, ain't so beautiful.
אף פעם לא הבנתי מה שאתה אומר. אני אבל. Thank you.
Thank you.